היי לכם, כאן חלי גורסוי מטרנדימם. אחת השאלות הכי פופולריות זה איך מזמינים מ-Children's Place, מקארטרס, מכל מיני אתרים לילדים, ואיך זה יוצא משתלם. אז לפני 5 דקות קיבלתי מייל שאומר שיש 70% הנחה לסייבר מנדי ב-Children's Place, שזה אחד האתרים שאני הכי אוהבת לקנות בו לילדים שלי. הגדול שלי בן 6 והתאומות שלי בנות שנה ו10 חודשים. קודם כל נכנסתי ל-Children's Place, כמו שאתם רואים יש פה את ה-Ebates Cashback, זוכרים שדיברנו איתכם על זה? זה שירות שנרשמים אליו, מקבלים כסף בחזרה. אתם רואים יש פה Cashback button, שאני לוחצת עליו אז הוא נותן לי את כל המבצעים שיש כרגע ל-Children's Place, והוא רושם לי Activate Cashback, אז אנחנו נעשה לו Activate, מה שאומר שאני אקבל 2.5% בחזרה בכסף עבור הקנייה. אתם רואים עכשיו Cashback Now Active. עכשיו אפשר לסגור את זה. וזהו, בעיקרון כבר די מילאתי את העגלה שלי. עכשיו בואו רגע ננסה להבין מה כתוב פה. Free shipping on every order, זאת אומרת משלוח חינם, 30% על הכל עם הקוד CyberPlace, ובנוסף עד 70% הנחה על הכל, כאשר אתם משתמשים בקוד של 30% הנחה. עקרונית כבר מילאתי את העגלה שלי, אבל תכף אני אראה לכם. אוקיי, נכנס פה לגרלס. הבייבי שלהם הוא מגיל 6 חודשים עד 5-6 בערך, תלוי במבנה של הילד. אם הילד שלכם רזה ונמוך, אתם יכולים בכיף גם עד גיל 7-8 למצוא פה אחלה פריטים. עכשיו מה שאני עושה זה קודם כל, אני נכנסת לקלירנס. קלירנס זה העודפים, יש שם בדרך כלל את כל הפריטים שהחנויות רוצות להיפטר מהם כמה שיותר מהר. כדי לבצע קנייה אפקטיבית, אני לוחצת על sort by low to high, ועכשיו זה מסדר לי את כל הפריטים שבקלירנס במחירים מהנמוך לגבוה. עכשיו יש לנו פה, סתם דוגמה, גרביים, 2 יחידות, בדרך כלל בהתחלה זה כל האקססוריז, אבל הנה למשל יש לנו פה מכנסיים לילדים של $3 לקיץ. על זה אגב, על כל הפריטים יש אחר כך עוד 30% הנחה, כמעט על כולם. עכשיו כאן ב-Children's Space אתם פשוט לוחצים על V, מסמנים את המוצרים שאתם רוצים, ולאחר מכן אתם עוברים למסך שבו אתם יכולים לבחור איזה פריטים אתם רוצים ובאיזה מידות, ואז זה מתווסף לכם לסל, כך שאין צורך כל רגע להיכנס. יש פה למשל, תראו את הג'ינסים המשגעים האלה לבנות, וכמו שאתם רואים זה מסדר לנו פה את כל הפריטים בסדר עולה. אם אתם צריכים אגב גופיות לילדים, זה הרבה פעמים יותר משתלם לקנות את החולצות טריקו שלהם. קניתי לילדים שלי שנה שעברה, הן מעולות באיכות מצוינת, דקות, יושבות נהדר על הגוף, עברו המון כביסות והם עדיין במצב מעולה. אז אפשר להשתמש בהם גם כגופיות מתחת לבגדים, אתם יכולים לקנות בלבן או כל צבע אחר שבא לכם, נסמן גם אותם. אוקיי, עכשיו סיימתי לעבור, אפשר להמשיך פה לעוד עמודים. לוחצת על View Checked Items. אוקיי, אתם רואים, יש פה את כל הפריטים שבחרתי. למשל, הג'ינס הזה לבנות הוא מ-18 עד 24 חודשים. אין לצערי 3T או 4T, שזו המידה שאני צריכה. תמיד אגב לילדים, במיוחד שאתם קונים לעונה הבאה, אז כדאי לקנות מידה יותר או לפחות 2. נגיד לבנות שלי, הם היום בנות 2, אני כבר קונה להם מידה 4-5 אפילו. אוקיי, אפשר לבדוק פה, Baby Girls. אוקיי, אז אם אנחנו נסתכל 18 עד 24 חודשים, זאת אומרת 79 עד 84 סנטימטרים. האמת שכשאני חושבת על זה, יכול להיות שזה כן יהיה טוב לבנות שלי, כך מקסימום מחיר כזה של $3 לג'ינס קצר, זה תמיד אפשר להעביר לחברים שישמחו. אוקיי, החולצה הזאת למשל, של הבנים, אני רואה שענתה למידה של הבן שלי, שהוא בן 6 כרגע, אני לוקחת לו כבר מידה 8, בערך גובה של 1.20 מטר. בואו שוב נסתכל כאן על ה-size chart, מידה 7-8, גיל 7-8, מידה 8, גובה 130 עד 137 סנטימטרים. בכל מקרה, אני לוקחת בחשבון סיכוי שאתם יודעים שהבגדים טיפה התקבצו בכביסה, אז עדיף לקחת מידה יותר, זה עדיף מאשר מידה פחות. זה, אוקיי, אין במידה שלי. אתם רואים, אני לא לוחצת על המידה, זה לא מוסיף לי את זה לתיק. עכשיו אני לוחצת על הכל Add Checked Items to Bag, ואני נכנסת עכשיו לגלת הקניות שלי. כפי שאתם רואים, יש לנו פה 40 פריטים, $146.
כן, אני רק אסיר פה רגע את הקוד שהכנסתי, אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. QTY זה quantity, כמות, price per item וtotal. אתם רואים, המחיר הרגיל של החולצה הזאת הוא $10.50, וכרגע זה $4.50. עכשיו, אתם רואים פה את כל הפריטים, תכף בואו תראו משהו יפה. כשאנחנו נכנסים לאתר, לעמוד הראשי, או אם יש לכם קודים שאנחנו הבאנו לכם, יש לנו את הקוד Cyber Place. עכשיו אני אקח את הקוד הזה, אני אקליק אותו כאן, do you have a coupon code? לוחצת Cyber Place. עכשיו שימו לב לסאב טוטל של העגלה שלי, הוא $209. נלחץ על Apply, ותכף תראו איזה דבר יפה קורה כאן. אוקיי, עכשיו הסאב טוטל $146, כמעט $63, נחסכו לי פה עם 30% על מרבית הפריטים. אתם יכולים עכשיו לראות, אתם זוכרים את המכסי ג'ינס הללו שראינו כאן, $2.8. זאת אומרת, נתרגם את זה לשקלים, זה פחות בסביבות 10 שקלים נכנס. בואו נחפש פנטס בכלל. אתם יכולים לחפש עוד דרך הקטגוריות, אפשר לעשות חיפוש מקיף בראשי של האתר. אוקיי, אתם רואים, יש לנו פה מכנסיים, מסודרים price low to. אוקיי, אז עכשיו אחרי שסיימתי לסדר את עגלת הקניות שלי, יש לנו פה $176 ל-41 פריטים, שזה יוצא לנו, אוקיי, אז עכשיו אני לוקחת $176, מוסיפה עליהם עוד 18%, שזה עבור מע"מ, עד סכום של $320 משלמים רק מע"מ, מעבר לכך זה גם מכס, עוד שווי של 35% אם אני לא טועה. לאחר שהוספנו את ה-18% יוצא לי $207. על זה יש להוסיף בערך עוד, בואו נאמר, אם אתם עושים משלוח ימי, יוצא לכם בסביבות $50-60, ואם אתם עושים משלוח חברי זה בסביבות $70-80. עכשיו יש גם קוד קופון כרגע של הנחה של $10 by USA, אז בואו ניקח סכום ממוצע של $60, זה יוצא $267 סך הכל. את כל זה אני מכפילה ב-3.6, שזה פחות או יותר שער $1 אפילו עם אקסטרה, יוצא לנו 963 שקלים. יש לנו 41 פריטים, אם אנחנו נחלק, זה יוצא שיוצא לי לפריט בסביבות ה-23 שקלים בממוצע, שכמו שאתם רואים יש לנו פה פריטים, כמו למשל המעילי פליז הללו, חולצות פליס כאלו שבארץ באיכות הזאת יעלו לכם לפחות 100 שקלים, פיג'מות שגם יעלו לכם בסביבות 50, 60, 70 שקלים לילדים, מכנסי ג'ינס, אני לא ראיתי פחות מ-100-150 שקלים, אז כמו שאתם רואים זה יוצא די משתלם. עכשיו לאחר שסגרתי את ההזמנה, אני לוחצת על צ'קאוט, משלוח שיפינג טו, הם שולחים לישראל, רק שאני יכולה להראות לכם עכשיו איך זה יוצא מבחינת העגלה, אתם זוכרים? $176, שזה יוצא לנו הכל אמרנו סביבות 900 שקלים פלוס מינוס. עכשיו, אם אני משנה את המדינה לישראל, בישראל לשקל, נעשה לו update, אל תדאגו, אפשר אחר כך לחזור, אתם תראו כמה זה יוצא הרבה פחות משתלם. אוקיי, אתם שמים לב שהפריטים קפצו לי פתאום בסכום של 1,202 שקלים, וזה אפילו עוד לפני המשלוח. אתם זוכרים למשל את בואו נראה, המכנסיים הללו שעלו בערך פחות $3, הם עולות עכשיו 19 שקלים. שאם אנחנו סתם לדוגמה נחשב את זה, 19 חלקי 2.8, אצלנו לפי שער של 6.78, כמעט 7 שקלים פר דולר. שער מאוד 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 לא משתלם, וזה עוד לפני שלחצנו שעשינו את זה עם משלוח. עכשיו בואו נראה לכם רגע סתם דוגמה, כולל משלוח כמה זה יוצא, כמה נחמדים. וכך אגב זה בעוד אתרים, זה גאפ, מייסיס ועוד בלו נייבי, אולד נייבי. עכשיו יש פה אפשרות ל-Checkout with PayPal, בואו נראה כמה הוא נותן לי את כל הסכום הסופי. אוקיי, בנוסף קיבלנו תוספת של 238 שקלים, Duties and Tax. השיפינג הוא כביכול חינם, ככה זה יוצא לכם 1,436 שקלים. חישוב שהראיתי לכם זה יוצא בסביבות ה-950 שקלים. חסכתי פה בעצם גם עוד 500 שקלים.
עכשיו, כשאנחנו לוקחים נגיד את ה-1436 שקלים הללו, אם נגיד החלטתם להזמין איתם, נחלק את זה ב-41 פריטים, זה אצלנו כבר פחות משתלם, 35 פריט לעומת 23 שקלים. אני מקווה שעכשיו קצת יותר ברור לכם. עכשיו, כדי שאני אסגור את ההזמנה, אני אשנה את זה עוד פעם. shipping to, בואו נעשה את זה מדף זה, כן. אוקיי, shipping to USA, update country. אוקיי, והעגלה שלי חזרה לסכום נורמלי ושפוי יותר. עכשיו בואו נסגור את זה, את ההזמנה. אוקיי, אז אני בוחרת כאן את הכתובת שלי, address to bill, בדרך כלל צריך לתת להם כתובת בחו"ל, זה פחות משנה, next. ובואו רק ניכנס לחשבון שלי בבית USA. כן, נכנסתי לחשבון שלי עם בית USA, זו הכתובת האמריקאית שלי, אתם רואים? 7890, הילסייד זה העיר, NJ זה ניו ג'רזי, 07205 זה המיקוד. הטלפון שמבקשים 253800, נכון? כן, זה המספר. עכשיו אני עושה שיפינג סטנדרט, זה עד 10 ימי עסקים נשלח אליהם, בדרך כלל תוך יומיים 3-4. פרי שיפינג, אם אתם צריכים את זה מהר עד 5 ימי עסקים או רש, זה פשוט תוספת של תשלום, לדעתי מיותר. נעשה לו next. אוקיי, verify your address. אוקיי, פה במקרה הזה של בית USA, לפעמים הם לא מצליחים לקרוא את זה בדיוק. בואו נעשה את זה as entered, כי ככה בדרך כלל זה מגיע. אוקיי, אז יש לנו פה billing address, shipping address, ואחרי שסיימתי את ההזמנה, sender place, apply code. אוקיי, שימו לב, ברגע שחזרתי לסכום הדולרי, אז בעצם ההזמנה השתנתה לי מבחינת הסכום. צריך להוסיף בחזרה את הקוד, זה חשוב לשים לב. אוקיי, ועכשיו אחרי שהוספתי, אז ירדנו בחזרה ל$177 כמעט, אני הולכת לשלם. יש להם קארד של Children's Place, זה כרטיס אשראי, אני לא עובדת איתם. אני תמיד מעדיפה אם אפשר לשלם בפייפל, אני רוצה רק להראות לכם משהו. אוקיי, אני מעדיפה לבחור את האופציה של פייפל. שימו לב רק לכאן, עוד פעם קופץ לי Activate Cashback. עכשיו הוא הפעיל לי אותו. Proceed to PayPal. זו האופציה הכי בטוחה שיש לתשלום. הספקים צריכים לעמוד בסטנדרטים מאוד מחמירים. אתם רואים, זה לוחץ לי Cashback Now Active. עכשיו, בעמוד תשלום של PayPal, אז בואו נוסיף את זה. אוקיי, כרגע הוא אומר לי שהוא לא יכול לקבל תשלום מחשבונות PayPal שהם לא מארצות הברית. אז בואו ננסה לשלם רגע עם כרטיס האשראי שלי. אוקיי, אז אני אשלם להם קרדיט קארד. Place order. אוקיי, זהו, בעיקרון confirmation email is being sent to your mail. זאת אומרת, זהו, הנה, זה מספר הזמנה בוצעה. כרטיס אשראי ישראלי. מסתבר שהם לא מקבלים פייפל שלו בארצות הברית. עכשיו, איך אנחנו יודעים שההזמנה בעצם התקבלה? אתם רואים, הסל קניות שלי התאפס ל-0 items. עכשיו, בואו נראה ב-orders status. רואים, הנה, ההזמנה התקבלה, 1 לדצמבר, לפי הזמן של ארצות הברית, $176. מספר הזמנה, order submitted, payment authorized, זאת אומרת שההזמנה הושלמה, התשלום אושר, ומספר ההזמנה שלי. כשאני לוחצת עליו, אז אני יכולה לראות את כל פרטי ההזמנה, את הפרטים שהזמנתי. אז אלו היו כמה דקות על איך לעשות הזמנה ב-Children's Place. מקווה שהיה לכם ברור. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לשאול בעמוד הפייסבוק שלנו של טרנדימה, ותעשו לנו לייק, ותשתפו אותנו. ביי.